אל תחכה לי הערב, אני בכלל לא בדרך, בכוונה לא עניתי, בכללי אני בלתי, אני לא מפוקסת, בסיבות אני הורסת, תגידו מה במגרשי, בא לי שקט אמרתי, בא לי שם אני לא מוצאת אותי, בתוך תונעתי לופה לבלוני, מספר, אין מספר, כי בללות תורה מובנים אותי, רק מחפשת משהו שייקח אותי מכאן, אתה מספר. איזה כיף איתי, וואו, היה ממש, ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף איתי, וואו, היה ממש, איפה אתם? לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף איתי, וואו, היה ממש, לא בא לי להסתכל שלי, ללכת להורים שלך, סליחה, איך בא לי לדבר באמצע הסליחה, ובא לי שמוזר לצאת מהקוסה, ובוא לי שם אני לא מוצאת אותי, בתוך כל הטירוף אני בלוני, אין לי זמן, כי בללות תראה ומעניין אותי, ומחפשת משהו שייקח אותי מכאן. לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף איתי, וואו, חוויה ממש, ממליצה לך, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף איתי, וואו, חוויה ממש, כולי בין עבודה, לא לפנות, לא לדבר אליי, אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי, איזה כיף איתי, וואו, חוויה ממש, כולם ביחד, חלאס, לא לפנות אליי, לא להתקשר אליי, איזה משוגעים